שלום לכולם, כאן טל מפיידיה. היום אני אלמד אתכם איך להשתמש בטרלו, שהיא מערכת חינמית, ידידותית וקלה מאוד, לארגון וניהול פרויקטים ומשימות. ההדרכה היום תתמקד בבסיס של טרלו, ויהיו הדרכות נוספות אחריה. כמו שאמרתי, טרלו הוא כלי חינמי, אני משתמשת בו הרבה מאוד, גם בחיים האישיים שלי וגם לניהול העסק, לניהול פיידיה. כשנכנסים לטרלו, אז אנחנו קודם כל מגיעים ככה ללוח הראשי, שבו אנחנו יכולים לראות את כל הלוחות הקיימים. כדי להיכנס ללוח ספציפי, אני יכולה להקליק מכאן, אחד הלוחות, או להיכנס מהתפריט בצד שמאל. אז אנחנו ניכנס עכשיו ללוח שהכנתי עבור ההדרכה, לוח הדרכת טרלו, וכפי שאמרתי, אנחנו נתחיל היום מהבסיס. זה לוח אחד, בכל לוח יש לי מספר רשימות, אני יכולה להוסיף כמה רשימות שאני רוצה, בכל רשימה יש לי מספר כרטיסיות. אז בואו נתחיל בכרטיסייה הראשונה, ברגע שאני לוחצת אני נכנסת לתוך הכרטיסייה, ומה שאנחנו הולכים ללמוד היום, הכנתי לנו פה רשימה עם הדברים שאני רוצה ללמד היום. אז קודם כל אני אלמד אתכם ליצור לוח, נלמד היום איך ליצור כרטיסייה ואיך להשתמש בה, מה יש בתוך כרטיסייה, איך להעלות קבצים, תמונות וקישורים, איך להוסיף רשימה, איך לחפש, איך לשתף, הוספת תזכורות ביומן, איך למחוק ואיך למען ולארגן. אני יודעת שבטרלו משתמשים היום גם במערכת החינוך, שמעתי לפחות או קראתי לפחות שבחול, למטרות שונות של למשל למידת חקר, PBL, מורים משתמשים בטרלו לשיתוף של חומרים וכשהם עובדים על פרויקטים משותפים. מה שיפה בטרלו זה שניתן לכל כרטיסייה לשתף מספר אנשים שיכולים לעבוד על אותה כרטיסייה, אנשים שעובדים על אותו פרויקט, וניתן גם לא לשתף עם אף אחד. כלומר, יש פה הרבה מאוד הגדרות שנוח להשתמש בהן כשעובדים ביחד עבודת צוות על פרויקטים. אז בואו נתחיל ביצירה של לוח. כדי ליצור לוח, אני הולכת לתפריט פה של board, אני יורדת עד למטה, create new board, ניתן לו עכשיו שם פיידיה ניסיון, ואני יכולה לשייך אותו, אני יכולה שהוא יהיה פרטי שלי, this board will be private, ואני יכולה לשייך אותו לארגון מסוים, אני יכולה גם להחליט שאני משנה את ההגדרות לטים או לפאבליק, בסדר? במקרה הזה אני אשאיר אותו private, זה create, יצרתי לוח חדש, בלוח הזה אני יכולה ליצור רשימות, רשימה אחת, אני עושה save, מאוד פשוט, רשימה 2, נניח שאני רוצה גם לעשות to do list, בסדר? רשימת משימות להיום, אני יכולה לעשות דברים, ליצור רשימה ששמה דברים שצריך לעשות מחר, בסדר? ודברים שצריך לעשות, לעשות מתישהו. מוכר לכם, אני מניחה. אני יכולה כרגע, אני רוצה להראות לכם איך אני מוסיפה לכל רשימה כרטיסיות. אז יצרתי רשימות, כרגע לרשימה אחת אני מוסיפה כרטיסייה להוציא דואר, בסדר? לשלוח מייל, לכתוב פוסט, וכו'. ואני יכולה ככה להמשיך. אני יכולה להעביר את הכרטיסיות מרשימה לרשימה, ולהיכנס לכל אחד מהכרטיסיות, ואני כבר אראה לכם את האופציות הקיימות. אני חוזרת רגע ללוח ההדרכה שלנו, של הטרלו. כרגע למדנו ליצור לוח, ולמדנו ליצור כרטיסייה ורשימה, בסדר? אני יכולה גם להזיז בצ'קליסט שלי, ברשימה שלי, את המשימות. אני אלמד אתכם עכשיו מה קורה כשאני נכנסת לתוך הכרטיסייה.
אז איך אני מעלה קבצים, תמונות וקישורים? עכשיו, פה כל העניין הזה של להעלות קבצים, תמונות וקישורים, נכון, זאת מערכת חינמית, אבל כאשר אנחנו רוצים שיהיה לנו אפשרות להעלות הרבה מאוד קבצים והרבה מאוד תמונות, למשל בעסק שלי אני מעלה את כל המסמכים של העסק לטרלו, אין לי כמעט קלסרים, הכל מתויק ומאורגן בטרלו, אז לפעמים אנחנו צריכים לשלם קצת כסף על חשבון גולד, אבל זה באמת לא משהו שהוא מאוד יקר, ובשנתיים הראשונות לעסק לא הייתי זקוקה לזה. אז מה יש לנו בעצם בתפריט פה בצד? אז יש לנו אפשרות, כמו שאמרתי, להוסיף members, חברים. במקרה הזה אני מוסיפה את עצמי ואת מיכל המנהלת האדמיניסטרטיבית שלי, שהיא משויכת לרוב הכרטיסיות בעסק שלי, וככה אנחנו יכולות לעבוד ביחד, אנחנו כמעט לא נפגשות, אנחנו עושות הכל דרך הטרלו. אני יכולה להוסיף תוויות, למשל אם אני לא רוצה לשכוח משהו, או אני יכולה ליצור בעצמי תוויות, למשל אני אצור עכשיו תווית של לשלוח דחוף, בסדר? אני בוחרת את הצבע, עושה create, ואני יכולה לסמן לי כל מיני דברים כדי לא לשכוח, בסדר? אני יכולה ליצור צ'קליסטים, שזה בדיוק מה שעשיתי עכשיו כשיצרתי את הרשימה של מה נלמד היום, למשל להביא לאירוע, בסדר? איזה דברים אני צריכה להביא לאירוע שאני מתכננת או להרצאה, להביא להרצאה, מה אסור לי לשכוח. אז אני יכולה לכתוב שאני צריכה לזכור להביא את הנייד שלי, ומטען, ופעילות שהכנתי, ואיזשהו ספר שאני רוצה להראות, ואת האייפד, וככה אני יכולה לעבור ולראות כמה דברים כבר סיימתי, כמה משימות או כמה דברים שאני צריכה להביא, כבר עשיתי ומה נשאר לי לעשות. במקרה הזה, אם אני יוצאת עכשיו מהכרטיסייה, אני יכולה לראות שיש לי פה 7 דברים שעשיתי מתוך 14 בכרטיסייה הזאת. דבר נוסף שאני יכולה לעשות פה זה לתת תאריך יעד. למשל, אם יש לי פה משהו חשוב שאני לא רוצה לשכוח לעשות, אני יכולה להחליט שהתאריך יקפוץ ב-27 לדצמבר, וזה יזכיר לי את זה. דרך אגב, יש גם אפליקציה לאייפד ולטלפון הנייד, אז התזכורות מופיעות גם בטלפון הנייד ובאייפד, ולא רק במחשב. תכף אראה לכם בדיוק איך זה נראה כשקופצת תזכורת. דבר נוסף שאני יכולה לעשות זה להעלות קבצים ב-attachment. אני יכולה להעלות קבצים מהמחשב שלי, אני יכולה מהגוגל דרייב, דרופבוקס, וואן דרייב, אני יכולה פשוט להדביק קישור מהאינטרנט. פה יש לי דברים שאני יכולה להוסיף. בנוסף לזה אני יכולה להזיז כרטיסייה מהדרכת טרלו, למשל להולד ובוצע. אוקיי? הזזתי את הכרטיסייה, עכשיו כדי להחזיר אותה בחזרה, אני הולכת להולד ובוצע. רגע. שנייה אחת, אנחנו נמצא, הנה, הולד ובוצע. והעברתי לכרטיסיית צרכים. הנה הכרטיסייה שלי. בסדר? ואני מחזירה אותה בחזרה להדרכת טרלו. נחזור להדרכת הטרלו. יפה. אז כמו שאמרתי, אני יכולה גם פשוט לגרור כרטיסייה ממקום למקום, אני לא חייבת להשתמש אפילו בכרטיס מוב, אני יכולה ממש לגרור, אני יכולה להחליף את המיקום של הרשימות, מאוד מאוד נוח לשימוש. יש לי פה אופציה לשכפל כרטיסייה, וגם למחוק. עכשיו, כשאני מוחקת זה לא מיד נמחק לגמרי, כמובן אני צריכה ללחוץ על ה-delete כדי למחוק לגמרי. אז בואו נראה, עד עכשיו למדנו להעלות קבצים, תמונות וקישורים אותו דבר, איך אני מחפשת. יש לי פה מנוע חיפוש, למשל אני רוצה עכשיו למצוא את המשימות שלי, כותבת משימות,
ומיד מופיע לי כל הכרטיסיות שבהן כתובה המילה משימות. אני מחפשת את הכרטיסייה הזאת, בואו נראה אם אנחנו נמצא אותה. יש לי פה משימות, יום משימות, רגע. פה הרבה מאוד כרטיסיות שכתוב עליהן משימות, איך משהו פשוט יותר. בואו נכתוב הדרכת, נכתוב טרלו, נראה מה יצא. טוב, גם פה יש לי הרבה מאוד כרטיסיות, הנה הגענו לכרטיסייה של הברוכים הבאים. עכשיו, אתם רואים שפה הוספתי לכם מדבקה, תכף אני אלמד אתכם גם איך מוסיפים את המדבקות, זה באמת לא חובה. אז כמו שאמרתי, אנחנו יכולים לחפש, לשתף, השיתוף נעשה על ידי זה שאני בעצם פותחת את התפריט מצד ימין, ובוחרת את מי אני רוצה לשתף. ואני יכולה כמובן גם להחזיר בחזרה, או למחוק את החבר שרציתי לשתף. הנה, מחזירה בחזרה. אז אפשר ללחוץ באמת על הכרטיסייה, לראות מה יש בפנים, אוקיי? אתם רואים שיש לי פה אפשרות לא רק להעלות תמונות דרך ה-attachment, אלא גם לכתוב תגובות. מה זה אומר? אני יכולה לכתוב, זה הסלוגן של פיידיה, אחרי שהעליתי את התמונה, ולעשות save. ומי שיראה את זה, זה מי שעובד איתי כחבר באותה כרטיסייה. אם הוא ילחץ על הפעמון, הוא יוכל לראות את ההערה שלי, אם הוא משוייך. וכמובן זה גם מכשיר טוב לתיעוד, שאני מדברת עם לקוח, או שולחת משהו, או שנפתח קורס חדש, אני מתעדת כמעט כל דבר שנעשה בעסק, וככה אני יכולה לחזור אחורה להיסטוריה, ולראות מה נעשה, ואיפה ובמה צריך לטפל. אני חושבת שככה עברנו כבר על רוב הדברים, בואו נראה מה נשאר לנו להדרכה הבסיסית. אז באמת דיברנו על איך משתפים, איך מוסיפים, אוקיי, תזכורת, ראיתי איך מוסיפים, יש לי פה אופציה שכל התזכורות שלי יופיעו ביומן, והיומן הזה כמובן אפשר גם לסנכרן אותו עם היומן של גוגל, אז אתם רואים שיש לי פה תזכורת שהוספתי, זה מופיע לי גם ביומן, והיומן הזה הוא גם שיתופי. אני חוזרת בחזרה, אז זאת בעצם הדרכה מאוד מאוד בסיסית של מה ניתן לעשות עם הטרלו, דברים מאוד מאוד פשוטים. בהדרכה הבאה אני כבר אדבר קצת יותר על האופציות המתקדמות יותר, ואני ממליצה בחום להשתמש בכלי הזה. תודה רבה לכם, להתראות.